בואו נדבר רגע על נושא שטוב, הוא קצת חמקמק, אבל כל כך חשוב. הקשר הזה שלפעמים אנחנו לא חושבים עליו, בין איך שהילדים שלנו רואים את העולם, לבין היכולת שלהם להתרכז. אתם תראו איך תשומת לב קטנה יכולה לעשות פה שינוי ענק. זה נשמע מוכר? הילד או הילדה פשוט לא מצליחים להתרכז בשיעור. קריאה הופכת למאבק, שיעורי בית, זה תסכול גדול. אלה תלונות שאנחנו שומעים המון, אבל רגע לפני שקופצים למסקנות על הפרעת קשב, בואו נבדוק עוד משהו. כי לפעמים התשובה נמצאת במקום הכי לא צפוי. זה בדיוק לב העניין. הרבה פעמים מה שאנחנו רואים על פני השטח, הקושי בריכוז, התסכול, זה רק קצה הקרחון. מתחת לכל זה יכול להיות שמסתתר אתגר פיזי פשוט. הילד פשוט לא רואה מספיק טוב. וזה לגמרי הגיוני כשחושבים על זה, נכון? תחשבו על האנרגיה שזה דורש לנסות לפענח טקסט מטושטש כל היום. המאמץ הזה פשוט שואב מהם את כל הכוח, אז ברור שהריכוז נפגע, שהקריאה הופכת לסיוט ושקשה להבין מה קוראים. לפעמים התסכול הזה אפילו מתפרץ כמה שאנחנו מפרשים כבעיות התנהגות. וזו הנקודה הכי חשובה פה. ילדים, במיוחד הקטנים, פשוט לא יודעים להגיד אני רואה מטושטש. מבחינתם, איך שהם רואים את העולם, ככה העולם נראה. זה הנורמלי שלהם. אין להם למה להשוות. לכן, התפקיד שלנו, כהורים, הוא להיות העיניים שלהם. לשים לב לסימנים. וזה לא סתם ניחוש, יש לזה גיבוי מקצועי רציני. למשל, איגוד האופטומטריסטים האמריקאים מצא שקשיים במיקוד הראייה זה משהו שנפוץ מאוד אצל ילדים. למה? כי הם כל היום עובדים מקרוב, קוראים, כותבים, מסתכלים במסכים, בעצם כל מה שהם עושים בבית הספר ובבית. אז למה בעצם צריך לשים לב? יש כמה נורות אדומות קלאסיות. אם הילד ממש נצמד למסך או לספר, אם הוא כל הזמן מתלונן על עייפות או כאבי ראש, במיוחד בסוף היום, אם הוא פשוט נמנע מכל מה שקשור לקריאה וכתיבה, או משפשף המון את העיניים, כל אחד מאלה הוא סימן ששווה בדיקה. אם משהו ממה שאמרתי עכשיו הדליק לכם נורה, אז החדשות הטובות הן שהצעד הבא הוא באמת פשוט. בדיקת ראייה מקצועית ויסודית יכולה לתת כל כך הרבה תשובות, הכי חשוב שהיא תיעשה בסביבה נעימה ורגועה, בלי לחץ, כדי שהאבחון יהיה הכי מדויק שאפשר. בסופו של יום, לדאוג לעיניים של הילדים שלנו זה חלק בלתי נפרד מהדאגה לכל ההתפתחות והשמחה שלהם. לפעמים, בדיקה אחת פשוטה יכולה להיות המפתח שפותח להם עולם שלם של למידה קלה ומוצלחת. תודה שהקשבתם.